הזוכה של תחרות הדרג של ה-TLV פסט לשנה זו. היכונו להשתגר לעולם אחר עם מיס אינדיה! So you little Italian devil, you want to know about the law? Saragina will tell you. If you want to make a woman happy, you rely on what you were born with. Because it is in your blood. Be Italian. Take a chance and try to steal a fiery kiss. שהיא זכתה
בתחרות, ובקרוב תוכלו גם לראות אותה בסדרת הטלוויזיה בתולות. וואו! רמז על הרגל שלה, ומי שיצליח להתקרב יקבלו עליה גם רמז פרטי הערב. אבל זהירות, בעלה נמצא בקהל.